תארו לעצמכם שאתם הורים לילדים קטנים שצריכים להתמודד עם הסיטואציה הבאה. הילד שלכם הוא ילד בריא, פעיל, ללא שום עבר רפואי מסובך, ואתם במשפחה נורמטיבית לחלוטין. נניח שאתם מצליחים לסגור את החודש ואולי גם לשים עוד כמה שקלים בצד. יום אחד אתם מגלים שהילד שלכם, הדבר הכי חשוב לכם בחיים, חווה כאבים חזקים באזור מסוים בגוף. ביררתם ובדקתם אצל מיטב הרופאים וגיליתם שהילד חלה והוא זקוק לניתוח מיוחד שלא מבצעים אותו בארץ. ומסתבר שרק 5 מנתחים בכל העולם יודעים לבצע את הניתוח הספציפי והמורכב הזה, שעלותו מסתכמת במעל $100,000. מה אתם עושים? איך אתם מצילים את הילד שלכם? איזה חיסכון אתם שוברים? שמי דודי כהן, סוכן ביטוח המתמחה בביטוחי בריאות וחיים, והמקרה ששמעתם כרגע הוא מקרה אמיתי לגמרי שקרה לאחת הלקוחות שלי. ב8 שנים האחרונות התמודדתי עם מאות מקרים, וזה היה אחד המקרים היותר מורכבים שטיפלתי בו. מה שהציל את הילד הזה הוא הנכונות של האמא לדאוג לתיק ביטוחי וכיסוי מלאים לילד מבעוד מועד. את שאר העבודה והבירוקרטיה עם מול הגורמים לקחתי בשתי ידיי וטיפלתי יומם וליל עד שאושר הניתוח בחו"ל. הילד ניצל ועבר את הניתוח בהצלחה בארצות הברית, כאשר כל הוצאות הטיסה, הבדיקות והניתוחים כוסו במלואם עד השקל האחרון בזכות הכיסוי הביטוחי, והילד כיום בתפקוד מלא ובשגרה בריאה. אני מזמין אתכם לבדוק אותי, וביחד נחליט אילו שירותים כדאי שיהיו לכם ואילו שירותים אין להם תועלת פרקטית בשטח. וביחד אנחנו נחליט מה התיק הביטוחי הטוב עבורכם לפי הצרכים שלכם. זכרו, הביטוח יכול להציל לכם חיים, זמן וכסף, רק אם דואגים לו מבעוד מועד. כשכבר קורה המקרה, זה מאוחר מדי ואין אף גורם שיכול לשאת עליו את הנטל והאחריות הזאת מלבדכם. לבירורים נוספים השאירו פרטים כאן למטה, ואני מבטיח לחזור אליכם בהקדם האפשרי.